אנחנו בדף בית עמוד בית, ארבע שורות מלמטה. נשיאים? כן. מי דיבר, אין נשיאים מסוות, אלא על החודש שנראה בזמנו לקדשו. ומתי נשיאים מסוות? לאור עיבורו. עד מה? או אותו. שמע מינה. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשונו לכם לחודשי השנה. החודש הזה לכם. למה נאמר החודש הזה לכם? תודה. דורשים חז"ל שהקדוש ברוך הוא הראה למשה את הירח בחידושה, ואמר לו, כזה ראה וקדש. החודש הזה לכם ראש חודשים. זאת אומרת, הראה לו את הצורה של הירח, את הצורה של הלבנה, ואמר לו שכשהירח תהיה בצורה כזאת, כשהיא תראה בצורה כזאת, זה סימן שעכשיו היא מתחדשת, ועכשיו זה תחילת חודש. ויש מצווה מהתורה לקדש את הירח, לקדש את החודש, על פי הראייה. היום, אז אנחנו מסודרים כבר, מזמן הלל האמורה. אז הוא סידר לנו לוחות, כיוון שפסקו בתי דינים מישראל, אנחנו כבר לא יכולים לעבר שנים, לקדש חודשים על פי הראייה. סנהדרין גלתה, ישראל עברו על אדמתם. אז הוא סידר לוח, שמוכן ומזומן עד סוף כל הדורות. מנחת חינוך, במצווה ד', אז הוא כותב שגם הסנהדרין, הם לא היו חכמים פחות מהלל. והם ידעו טוב מאוד את סדר הירח, את סדר הקידוש, קידוש החודשים. אז למה הם היו מחכים לעדים? הם היו מחכים לעדים שיבואו, ושהעדים יבואו ויגידו אם הירח נראתה. כיוון שבסוף החודש, אז הירח מתקטנת, קטנה והולכת, עד שמרוב שהיא קטנה, אנחנו כבר לא יכולים לראות אותה. בתחילת החודש, כבר רואים אותה בננה דקה מן הדקה. ורואים אותה כבר בצורה הפוכה, נכון? כן, אז אתה יכול להבין אותנו? היוטוש. זורע, זורע. נכון? בסוף החודש, אז הירח, אחרי שהיא הולכת ומתמלאת, באמצע החודש היא מלאה, זה באמצע החודש, ולקראת סוף החודש היא כבר מתחילה להיחסר בצורה כזאת, עד שהיא הולכת ונחסרת עוד, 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 עד שהיא כבר בננה דקה מן הדקה, אפילו בשוק לא תמצא אותה, לא רואים יותר אותה, זהו. יש בגמרא אומרת במסכת ראש השנה, בדף כ, יש 24 שעות שהירח לא נראית בכלל. אבל לא שבכלל בכל העולם לא רואים אותה במשך 24 שעות, אלא תלוי איפה אתה נמצא, איפה המיקום שלך הגיאוגרפי. אתה בארץ ישראל או שאתה בבבל. זאת אומרת, בכללות 24 שעות לא רואים. השאלה היא, בני בבל 18 שעות לא רואים את הישנה, ו6 שעות את החדשה. ובני ארץ ישראל, ההפך, הם 6 שעות לא רואים את הישנה ו-18 את החדשה. זאת אומרת, 24 שעות לא רואים. אבל גם ככה לא רואים. מה? לא ביום, בלילה. אה, בסדר. נכון, אבל כבר דיברנו. מה יש בעיה? אנחנו לא רואים אותה. כן, אני לא רואה אותה. טוב, זה משתנה בהתאם לשעות של השקיעה. לפעמים רואים אותה, לא רואים. גם ביום. שבהיר ובהיר. נכון. אבל מרוב, בסוף החודש, זה פעם אחת בסימן, בסוף החודש היא תמיד בצורה כזאת, וזה אם תוסיף קו קטן, זה עניין לך עוד ג', זה גורע. היא גורעת והולכת, גורעת והולכת, עד שכבר לא רואים אותה.
בתחילת החודש היא תמיד תראה אותה בצורה כזאת. ככה, בצד ימין. ואם תוסיף פה קו, זה יהיה עוד זין, שלשון זורע. היא, כמו שזורע, הולכת וגדלה, ככה היא תתמלא, תתמלא עד שהיא תראה שלמה. עכשיו, בדין היו מחכים ביום 29 לחודש, אחרי שעברו 29 ימים, צריכים לעבור 29 יום, מהלך הירח זה 29 יום ו-12 שעות וחצי, ואז הירח מתחדשת. 29 יום ו-12 וחצי שעות, 29 יום וחצי, זה 12 שעות, 12 שעות וחצי. וחצי. זה תשצג חלקית, זה לא מעניין אותנו עכשיו. עבור 29 יום. באים עדים בלילה, לא משנה איפה שהם היו, זה כן משנה, תלוי איפה הם היו בארץ ישראל, במזרח, במערב, בצפון, בדרום, והם רואים, אחד רואה את החבר שלו, תמיד הרי אמרנו כמה פעמים, שבתחילת החודש, אז הירח היא נראית סמוך לשקיעה. למשל, הנה היום אנחנו בליל ב' לחודש, עכשיו יש לך סיכוי לראות את הירח, עוד שעה וחצי כבר לא תראה אותה. וגם אם עכשיו אתה הולך ותראה אותה, תחפש אותה במערב. אתה תחפש אותה לא במרכז ולא במזרח, היא לא נמצאת שם. היא נמצאת עכשיו במערב. עכשיו באים עדים, אחד הולך עם חבר שלו באיזה רחוב בדימונה, חוזרים מתפילת ערבית, מסתכלים על הירח, אומרים, תראה, ירח. אבל מה, אתה יודע, אם אנחנו רואים את הירח, אנחנו לוקחים עכשיו ספיישל לסנדרין, איפה שהסנדרין הייתה, בירושלים, ביבנה, באושה, ואנחנו מחר בבוקר, בלילה לא יקבלו אותנו, אבל מחר בבוקר, 8 בבוקר, אנחנו נתייצב שם, נגיד להם, אתם יודעים, ראינו את הירח. הירח בחידושה, ובדין יכריזו, יחקרו אותנו כמובן. הרי אם אנחנו נגיד להם שראינו את הירח ככה, אז הם יגידו לנו, כל טוב, אפילו דמי נסיעות לא תקבלו בחזרה, כיוון שאתם שקרנים. אנחנו לא צריכים לראות אותה ככה, אנחנו צריכים לראות אותה הפוכה. אבל אם רואים אותה טוב, רואים אותה נכון, אז בדין יכריזו, מקודש מקודש. וזה אומר שהיום זה יום ראש חודש. אבל... טוב, זה בארץ ישראל. למה יקרה את זה? מה? למה יקרה את זה? עידת הצמנות. אז שזה גם הגדלתי, שהחכמים היו יודעים טוב, וחייריה הייתה צריכה להיראות. הייתה להם בקיאות גדולה בחוכמת הקידוש, העיבור. למה לא קודם? אמרתי את זה כבר מקודם, שאומר המנחת חינוך, שבדין היו יודעים טוב מאוד באיזה שעה ובאיזה זמן, וכבר כשלמדנו מסכת ראש השנה, אז כבר למדנו את החישוב. לפי החישוב שהגמרא אומרת שם בדף כף, אז בן אדם יכול לדעת בכל שעה משעות היממה, במשך כל ימות החמה וכל ימות השנה, אתה יכול לדעת איפה הירח נמצאת. אתה מסתכל עכשיו 25-9, אתה עושה חישוב, היום ליל ב' לחודש, אני יודע, עכשיו הירח צריכה להיות קרוב למערב. עכשיו, פחות משעה אחרי השקיעה, אתה עוד יכול לראות אותה. לפי התאריך של החודש, לפי השעה, אתה יודע בדיוק, לא רק בלילה, גם ביום. אתה יודע איפה היא צריכה להיות, אנחנו נראה אותה כיום, אבל אתה יודע, במיקום היא צריכה להיות עכשיו פה, היא צריכה להיות שם. אז בדין ודאי שהיו יודעים. אגב, המשנה אומרת במסכת ראש השנה, דמות צורות לבנה היו לו לרבן גמליאל, שבהם היה מראה את העדים, היה לו דמות של כל מיני צורות ירח. והיה אומר להם, כזה ראית? כזה? כזה? ומי ששקרה מה יודע? לא יודעים, לא היו סתם... מה עכשיו? מה המטרה שלהם? עכשיו מה צריכים לראות? מה? הצדוקים היו רוצים שפסח יצא ביום ראשון. הצדוקים רוצים שיצא, הרי הם אומרים, הוא סודם לכם ממחרת. אבל אדם מנשוא, לא צדוקי לכם. הם רוצים שפסח יצא בשבת, כדי שספירת העומר של שבועות יצא ביום ראשון. אדם מנשוא, לא צדוקי. כבוד. אני בא, אני לא אמרתי לאף אחד לא לבוא. מי שרוצה, ברוך הבא. היום עושים להם צעודות גם, ומי שבא, כן. אבל
כן, נונה, אתה רואה, חג גם אוכל. מנגל? כן. חג גם אוכל חשוד. עם בן זמרה גם? כן, כן. עכשיו צריכים לראות איפה? אבל מה, חג גם אוכל חשוד. טוב, עכשיו. אתמול הייתה דקה, יכול להיות שאתמול היו רואים אותה. אבל לא, אבל לא נראה לי, בגלל שהמולד הוא היה היום. ב-10 בבוקר, 10 ורבע בערך. בחודש חסר. נכון. בחודש מלא. אתמול בית הרבה אותה. רבע ראשון? בחודש מלא, לפעמים הוא מולד לפני ראש חודש. מולד הלבנה, לפעמים הוא לפני ראש חודש. אני מתכוון למולד כשרואים אותה. זה המולד שלה, שרואים אותה? מולד הלבנה. שהמולד שלה עוד לפני שרואים אותה. לפני שרואים, זמן המולד. זמן המולד היה בבוקר. איך אפשר לבד? זה תלוי בתי שעורים 29 היום ו-12 שעות וחצי. זה זמן מולד הלבנה. עכשיו, יום לא רואים אותה, בסדר. אבל היא התחילה... את המחזור החודשי שלה. אבל זאת אומרת שהיא כבר נמצאת כאילו ואנחנו לא רואים אותה רק? כן. זה כמו עלות השחר שהגיע השחר ועדיין לא ראית הקרניים. כן. עכשיו, טוב, פה בארץ ישראל, אז היו באים העדים לבית דין, בית דין היו אומרים מקודש מקודש, הכל טוב ויפה. אבל מה היו עושים בחוץ לארץ? איך הם היו יודעים שבית דין קידשו את החודש? אז המשנה אומרת, במסכת ראש השנה, שהיו מסיעים משואות, היו מדליקים מדורות, היו עומדים בהר הזיתים, זה הר, מהר המשחה לסרטבה. סרטבה זה הר מקביל, מסרטבה לגרופינה, מגרופינה לחברן, מחברן לבית בילטין. זה כמה הרים שבלילה כשאתה מדליק מדורות מהר להר אז אפשר לראות, ועד שהיו מעבירים את זה עד בבל, ככה עוד הר ועוד הר ועוד הר, עד שהיו מודיעים את זה לבני הגולה. עד שהצדוקים קלקלו, זאת אומרת, היו מדליקים מדורה גם בזמן שבית דין לא קידשו את החודש, ואז ראו בית דין שאנחנו לא יכולים לעמוד מול זה, מה אתה עושה? תדליק עוד מדורה, הם לא יבינו מה אתה רוצה מהם. אז החליטו ששולחים שליחים. אבל כשהיו מדליקים מדורות, מתי היו מדליקים מדורות? אז אנחנו אוחזים ביום... כפתד, כמו אתמול, היה יום כפתד, היום יום א', היום יום א', או שהיה היום יום ד'. אז את יום א', החלטנו שעושים אותו ראש חודש, אז פה, בלילה, ידליקו מדורות. פה בלילה היו מדליקים מדורות. ערב א' או ערב ב'? מה? ערב א'. בערב של יום ראשון. מה היום בלילה? אז הם היו... הם בעצם נערך יום אחרי. מה? זאת אומרת, אנחנו היינו מדליקים מדורות היום בלילה, עכשיו, וכשהיינו מדליקים, הם היו יודעים, היום היה א', אבל אם הם שמה, בבבל, היו רואים, היום נגיד, נגיד שהיה היום יום למד. הם שם לא יודעים בבוקר, לא יודעים מה זה, למד או א'. הם מחכים. הגיע היום בלילה, נגיד שהיה היום יום למד. היום לא הדליקו. הם חיכו. ראו, לא הדליקו מדורות. אמרו, אם לא הדליקו מדורות, סימן שהיום היה למד, מחר א'. כשעושים יום למד, 30 לחודש, אז לא מדליקים מדורות. מתי מדליקים מדורות? כי עושים 29 היום. אבל את המדורות מתי ידליקו? אחרי שהיה א'. ליל ב'. אז זה כבר דבר מוחר מדי. זה נקרא לאור עיבורו. אז מה זה בראש השנה? מה? מה היה בראש השנה? בראש השנה אי אפשר להדליק מדורות. איך לא היו מדליקים? בשביל זה הגמרא אומרת, היו עושים יומיים. תמיד היו עושים ספק. איך היו יודעים שזה ראש השנה? כשמגיע הכפתר, הגמרא אומרת שמימות עזרא ואילך לא מצאנו אלול מעובר. מזמן עזרא סופר לא קרה אף פעם שחודש אלול יהיה 30 יום. תמיד ידעו, סופרים 29 יום, זה ראש השנה. זאת אומרת, הם כבר ידעו מראש מתי זה צריך להיות. רק הם צריכים... מי, בני בבל? כן. לא, לא. לפי התאריכים שלהם, היה להם תאריכים. הם ידעו או היום או למד או א'. והם צריכים את האישור של... הם צריכים אישור, ברגע שהם רואים מדורה, אז הם יודעים היום היה א', לא ראו מדורה, יודעים היום היה ל'. מה, אבל... נכון? שנייה.
אם היום מדורה, אם היום הייתה מדורה, אז הם יודעים שהיום היה יום א' לחודש, שבית דין בבוקר קיבלו עדות שהעדים ראו את הירח אתמול בלילה, ובית דין החליטו שהבוקר זה כבר יום ראש חודש, אז אמרו לי מה, לא אמרנו על הוא יעבור, טוב, חודש הבא, תגיד גם בשביל החודש. אבל למה לעשות הפוך, כאילו, למה לעשות בערב... מה נעשה? נגיד בלמד להדיק את המדורה. או שבכפתת. כן, וכשחודש חסר, מה נעשה? בכפתת. בכפתת זה מדורה, אתה יודע שמחר זה יעד. תמיד שהם ידעו שזה... אבל בכפתת אי אפשר להדליק, כי העדים עוד לא באו. העדים הרי רואים רק אחרי שעוברים. אחרי שעוברים. מה זה, אותו לא יספיקו לבוא. העדים יבואו למחרת בבוקר. גל התזמון, גל הזמן, שזה לא הזמן, אז לא מספיקים להספיק. 29 ימים חייבים לעבור. אני לא יכול להודיע להם בלילה לפני, כי בדין עוד לא קיצו את החודש. עוד לא ראו. גם אם ראו, הם יעוד עדים, אני לא מקבל אותם גם. הגמרא אומרת שפעם קרה שהעדים הגיעו בסמוך לזמן של תמיד של בן הארבעים. מתי מכירים תמיד של בן הארבעים? בשלוש אחרי הצהריים? בשלוש אחרי הצהריים. הגיעו העדים. הגיעו ממקום רחוק. מה נעשה? זה מה יש. אבל יוחנן בן זכאי תיקן שלא יהיו מקבלים אותה, אלא עד שעת המנחה. אם יבואו עד אחד בצהריים, נגיד, מקבלים אותה. לא באו עד אחד בצהריים, זהו, החלטנו שהחודש עושים אותו 30 יום. אבל מה, ראים את הירח. זהו. שבו פה, תאכלו, נותנים להם סעודות, כדי שלא יתייאשו, יגידו, סתם באנו? לא, לא, שבו, תאכלו, תשתו, בחינם, אבל לא מקבלים אותם, לא מקבלים את העדות שלהם. אבל המשנה אומרת, אין נשיאים מסורות אלא על החודש שנראה בזמנו לקדשו. זה רק חודש שאנחנו עושים אותו, כפתת א', אבל לא חודש שהוספנו לו 30 יום. ואין מתי נשיאים מסורות, מתי מדליקים את המדורות? לאור עיבורו. אור עיבורו, הכוונה היא ללילה של צאת העיבור. זאת אומרת, היום היה צריך להיות למד. היום, אם לא היה א', מה היה היום? למד. אז אנחנו מדליקים, עכשיו הלילה הזה, זה נקרא אור עיבורו. הלילה של יום העיבור. יום העיבור זה יום למד. העיבור מלשון שעשינו את החודש מעובר. הוספנו לו עוד יום. אז הלילה עכשיו זה נקרא אור עיבורו. אז עכשיו אנחנו היינו צריכים להדליק מדורות, כי היום, במקום לעשות למד, היום היה א' לחודש. אז מה זה לאור עיבורו? לבוקר או ללילה? ללילה. ללילה, המדורות מדליקים ביום, מי יראה את המדורות ביום? אור ל-14. אז מה זה אור ל-14? בוקר או לילה? לפי זה, לילה. אז קשה, רבונה. רבונה אמר שמה זה אור ל-14? בוקר. הנה, כאן אנחנו מפרשים, בלשון המשנה, אור עיבורו, ליל עיבורו, לילה ולא בוקר, זה הקושייה. אני מצדקתי מה שאמרתי. מה אמרת? שזה לילה. בטח, תמיד את זה. אור, גם אני אמרתי. אומרת, אלמה אור הוא טעור, שמע מינה, באמת, נכון? ראיה ניצחת. שמע מינה. תלמד מזה שכשכתוב במשנה אור ל-14 בודקין את החמץ לאור הנר, הכוונה היא ליל 14. ולא הבוקר של עמות השחר. אבל זה לא... זה לא סוף של זה. לא סוף הסוגיה, אבל זה ראיה. אנחנו פה אמרנו שהגמרא הולכת להעביר ראיות ראיות. מי הייתי בזה? עוד קושיה. פילחס, תקרא. והייתי בזה... היה עומד כל הלילה, זה הרורת האום, שכזו ידיים ורגליים, דברי רבי ראשי. רגע, איזה רבי אור? מי זה רבי אור? מי זה? דברי רבי, פסיק. מי זה רבי? יהודה הנשיא. דברי רבי. מה כתוב במשנה? היה עומד, זה ברייתא. היה עומד כל הלילה ומכירים על המזבח. הרי יש קידוש ידיים ורגליים. מה זה קידוש ידיים ורגליים? שכשהכהנים היו עובדים בבית המקדש, בבואם לא ילנו עין, ירחצו מים ולא ימותו. זה בגישתה ולמזבח לשרת. יש מצוות עשה לכהנים. כשהם באים לעבוד בבית המקדש, אז הם צריכים לקדש ידיים ורגליים. מניח יד ימין על רגל ימין, שוטף אותם מהמים של הכיור, מניח רגל יד שמאל על רגל שמאל, ומקדש, זה נקרא כיבוש ידיים ורגליים. עכשיו, כל זמן שהכהן נמצא בבית המקדש,
הוא לא יצא מבית המקדש, אז הוא לא צריך, הוא מקדש ידיים ורגליים בבוקר, הוא בא לבית המקדש בבוקר, מקדש ידיים ורגליים, כהן שרוצה לעבוד גם כן הוא צריך לטבול, אבל יש לו מצווה לקדש ידיים ורגליים בכיור, זה חוץ מהבלי קשר לטבילה, הוא קידש ידיים ורגליים. וכל זמן שהוא נמצא בבית המקדש, אם הוא רוצה לעשות עוד עבודה נוספת, אז הוא לא צריך לקדש עוד פעם ידיים ורגליים. זהו, קידשתי פעם ידיים ורגליים, זה תקף כל זמן שהוא לא יצא מבית המקדש. אם הוא יצא מבית המקדש, הלך לבית לאכול ארוחת צהריים, חוזר לחזרה, רוצה לעבוד, צריך לקדש עוד פעם ידיים ורגליים. טוב, זה הדין. מכניס הרגליים לכיור? את הרגל שלו לא מכניס לכיור, אלה שלו מפרזים. עכשיו, מה יהיה הדין? אם כהן היה עובד כל הלילה, בדרך כלל אין עבודות בלילה, כי בלילה אין קורבנות. אבל לפעמים נשאר חלבים, אמורים, כל מיני חלקים שצריך להקטיר אותם. שחטו את הקורבן מבעוד יום, זרקו את הדם מבעוד יום, אבל יש חלקים של הקורבן, כל מיני נתחים של בשר, הם צריכים להקטיר אותם ועוד לא הספיקו להעלות אותם. זה קשר להקריב אותם גם בלילה. נגיד באותו יום היה איזה פער עלים דבר של ציבור. פער, 600 קילו. צריך להקריב פה עכשיו המון בשר. להעלות אותו על גבי המזבח, לא אוכלים. לא יודע, רק איך אתה לא כהן, לא משנה. אולי יבוא המשיח יגיד במקרה יש בנדל שאתה כהן בתעמוד. כהן מזמין לי חדשים קלים, עשו לי לא יכול. מה? קלים כן. אבל מה הפער הזה? למה? מה היה קומי? אבל איזה פער? כבודו אמר פער כהן משיח, פער היה להם דבר של ציבור, כמה סוגים, לא משנה. היו צריכים להביא את הפער. שורה אחרונה. היה הרבה בשר בקיצור, ברוך, גם אם אין בשר לאכול, אבל היה ריח. כל מראה וריח, אין בהם משום מעילה. בן אדם היה הולך לבית המקדש, מריח, איזה ריח. אין בזה משום מעילה. אפילו שזה הקדש, הרי זה קדוש, זה בשר קדוש. אסור לו לאכול מזה, הוא לא כהן, כשזה קורבן שאסור לו לאכול. אבל פשוט, כל מראה וריח, אין בהם משום מעילה. טוב, זה עליך. נניח... נניח מסעדה 100 שקלים על האש, מאשר טיפול נמרץ ב-1,000 שקל. אבל אתה יכול לתעלב מה? לא יהיה, לא קרה נזק לאף אחד שיריח בשר של קודש. נכון? אפשר להביא, אנחנו נגיד לכם. בקיצור, אותו לילה, היה לכהן הרבה עבודה. היה לו להקריב הרבה הרבה חלקים על גבי המזבח. הוא עשה שם משמרת לילה, כל הלילה מקריב על גבי המזבח. הגיע עלות השחר, הוא שומע את הכהנים על השחר, העיר פני המזרח. אז רבי אומר, הוא צריך לעשות קידוש ידיים ורגליים. רגע, בשביל מה אבל? אני לא יצאתי מבית המקדש. לא הלכתי הבית, הייתי פה כל הלילה, אני עובד, עובד, עובד. כל הלילה הוא מקריב את החלקים על גבי המזבח. רבי אומר, זה לא קשור. הגיע יום חדש, טעון קידוש ידיים ורגליים. אבל איך רבי אומר? היה עומד.